מה קורה חברים כאן אורי? ואם אתם שואלים למה עכשיו אני ערום, כי לא תכננתי את הסרטון הזה. פתחתי קריירה עם יונייטד. רגע. יודעים למה זה ככה? כי אני מנסה להחתים את קנטה. עכשיו, את מה הייתם ממליצים לי? לעשות במקום פוגבה, ואז עוד קצת כסף וישאר לי עוד כסף לזה ממש בלם, או תמורת פרד ואני אצטרך לבזבז הכל על קנטה. תגידו לי את זה רק אם אתם רואים אותי, או אם יהיה תגובות בצורה נחמדה כאן למטה בתגובות, אם יהיה. וכשיהיה תגובות, תגיבו לי, כי לא הראשון שיגיב לי, הראשון שיגיד לי, כנראה אני אעשה את שלו. כי עד התגובות תיקח עוד כמה שעות, ואני לא אשאר על אותו המסך כמה שעות. ויאללה ביי.